אתמול היה אירוע מאוד מעציב, נקרא לזה. פגשתי לקוחה שמאוד מאוד רצתה עזרה וכמעט ולא הסכמתי לקבל אותה לייעוץ. והסיבה שכמעט לא הסכמתי לקבל אותה לייעוץ היא מאחר והבטריה שלה הייתה גמורה. מכירים את זה? לא אצלכם כמובן, אצל אחרים, שאתה פוגש בן אדם והוא פתאום כזה מאוד נפול ואין לו כוח והחיים ממש קשים עליו. ואתה רואה בן אדם כזה ואתה אומר רבק, בן אדם כזה אי אפשר לעזור לו, כי בסופו של דבר עם כל הכלים וכל הידע בעולם אתה צריך שהבטריה שלו תהיה על 100% כל הזמן כדי שתשיג איתו תוצאות, כי את אותה מטלה אם תיתן למישהו עם בטריה עם 20% או 100% התוצאה תהיה שונה לחלוטין, אפילו שנתת להם אותם כלים. כי בסופו של דבר מה שקובע זה המנוע, זה הבן אדם שנמצא מאחורי המעשים, הוא זה שדואג שזה יצא לפועל. ולכן אנחנו מסתכלים מעבר לבן אדם, ואם הוא יכול לשלם ואם הוא יכול לקנות, כי אם לקחתם לקוח שהוא לא יכול ליישם, הוא לא יכול ליהנות מהשירות, הוא יהפוך להיות הבעיה שלכם אחר כך. מן הסתם, הדבר הראשון שעשיתי זה חייבתי אותה. שאלתי אותה כמובן אם היא רוצה, וקיבלתי את הסכמתה, אבל אמרתי, אני לא אקח אותך לייעוץ, אלא אם כן, את עושה קורסים אצלנו להעצמה, וקודם כל אנחנו טוענים לך את הבטריה, ואת מתחייבת לי שאת מגיעה לפה 3 פעמים בשבוע, כי בלי זה אני לא אעבוד איתך, אף על פי שהיא הייתה מוכנה לשלם. ועד שהיא לא התחייבה וקבעה לוז לימודים, לא לקחנו אותה לייעוץ. אז אני יכול להגיד לכם שבסופו של דבר, לפני שאתם מנסים לחפש טריקים, אולי תבדקו קודם כל עם הבטריה שלכם מלאה. אני ילד מסקסס, שיהיה יום טוב. ביי ביי.